אנחנו מתחילים היום מסע ארוך מאוד שיקיף לפחות תרבויות. אני הכנתי 11 תרבויות למעשה. הפולנים כרגיל בזרבה היא פולנית. זה כל מה שאמרתי עד עכשיו. אני, כמו שאתם נסים, לא, איכשהו זה לא עובד. אז ואנחנו צריכים להתחיל. אם כן, אנחנו מדברים על תרבות. התרבות הראשונה שאנחנו אמורים לעסוק בה היא ערש התרבות, אם כי צריך להיזהר גם וגם התרבות של מסופוטמיה וגם התרבות שלנו, שבכל זאת התנ"ך הוא אחד מהמקורות של הידע וההשראה לאורך כל הדורות. אין איזה מישהו שיעשה בדיוק השוואה כמותית, אבל בוודאי שלא רק הארץ היוונית היא שעומדת לנגד עינינו, אלא שבהרצאה הזאת, זה מה זה בכלל תרבות, כן? אם כן, כשאנחנו מדברים על תרבות, אנחנו נמצאים בבעיה מסוימת, כי הרי יש אין סוף זוויות איך להסתכל על תרבות. יש זווית גיאוגרפית, זווית לא בתרבות עצמה, אלא בנפש התרבות. הדבר החמקמק הזה, שנקרא יוון, או הדבר החמקמק שנקרא ספרד, מהי ספרד? מהי יוון? אלה הם שאלות מאוד מעניינות לעצמה. ויש כאן שתי זוויות ראייה שאני אימצתי. זווית אחת, זווית הראייה, אם כן תהיה זווית ראייה כפולה, שזווית הראייה של השירה, היא זווית ראייה טוטלית, והיא מתאימה להסתכלות היוונית. ההסתכלות היוונית היא בראש ובראשונה אסתטית, היפה. אנחנו מדברים על התרבות הקלאסית. אנחנו מדברים על דוגמה שמאוד מעט אנחנו נראה. האיש המופתי הראשון, ואנשים בעיניי הם שעושים היסטוריה, עם כל הכבוד לתהליכים ולתהליכי ביניים וכו'. והאיש הראשון שאנחנו נכיר מתוך התרבות הגדולה היוונית יהיה הפסל והאדריכל פידיאס. אבל לפני שנגיע אליו ולפני שניכנס לעניין הזה ונסביר מה זאת גיזת הזהב, אני רוצה להסביר עוד אספקט שיהיה בהרצאה הזאת. היפה ביותר בכל תרבות, זה מה שמעניין אותי. לפי העיקרון הזה שתקראו לו אני יודע, קלאסי או זווית ראייה יוונית, כי הרי אנחנו יכולים למשל לדבר על זווית סוציולוגית, או באמת רק על זווית פסיכולוגית של בעיות שמציגות חברות מסוימות. היום בכלל שאנחנו נמצאים בעידן של מלחמה בין תרבויות, ודאי שאפשר לדבר גם על פוליטיקה ועל התנגשות של אינטרסים ועל גלובליזציה. אלה נושאים, בעניין של הצער והפוליטיקה והמיזרי וכל הבעיות שישנה בחיים, נניח למקומות אחרים. מתוך הזווית הראייה הזאת, השאלה היא גם לא רק מהי התרבות, אלא מה התרבות עושה לי כאינדיבידואל. מה היא מעוררת בי? איזה השראה היא מעוררת בי? איך היא מעשירה את החיים שלי? למה אני צריך לעסוק בדברים שלא נותנים לי את הדברים האלה? עכשיו, אני גם השתדלתי שבכל תרבות ותרבות שאנחנו ניגע בה, אני אביא את הדברים הפחות שגרתיים, הפחות שגרתיים, והיותר מיוחדים במינם. ואז יוצא בעצם שאחת הסיבות שנקלענו פה כולנו להתרחשות הזאת, היא כדי שאתם תוכלו בעזרתי להגיע לאותם מקומות שלא הייתם מגיעים בלעדיי, כן? בלי שום יומרה, אלא מתוך החיפוש האינסופי שאני עושה בתרבויות שנים רבות לפי האספקטים שאני הסתרתי כאן. והמסע הפנימי נובע קודם כל, וכאן אני אתן הסבר פסיכולוגי קצר, מכך שבנפש שלנו נמצא ומיוצג ארכיטיפ הנדודים. לכל אדם יש צורך לנדוד. למזלנו אנחנו יכולים לנדוד לא רק באמצעות מטוסים ואוניות, אלא גם באמצעות המחשבה, באמצעות הדמיון, באמצעות הטלוויזיה, הקולנוע,
באמצעות הרצאות כאלה. גם הרצאות כאלה מאפשרות לנו למדוד, אבל הצורך הוא צורך שקיים. לא רק שהוא קיים, אלא הוא גם קרוי על שמנו. הארכיטיפ הזה נקרא הארכיטיפ היהודי הנודד. אתם יודעים שיש גם צמח כזה, יהודי נודד. זה הארכיטיפ שנקרא היהודי הנודד, ולדעתי הוא זיכרון של ארכיטיפ קדום יותר. כמו שאתם יודעים, כל האנשים שנמצאים בעולם, בין אם הם סינים או הודים, או יהודים, או ספרדים, או אמריקאים, מוצאם באפריקה. זאת אומרת, בשורשי התרבות הקדומים ביותר, המושג נדודי קיים, כי הוא משקף משהו אמיתי שאומנם מתרחש. זה דבר משונה להגיד, אולי דבר פרדוקסלי. המיתוס תמיד זוכר משהו. הזיכרון שלנו, כמו שאתם יודעים, גם הזיכרון האישי הוא מקולקל. לא רק מהסיבות הידועות המפורסמות הרפואיות, הוא מקולקל בגלל שהזיכרון שלנו הוא לעולם לא נטו. זה תמיד כמו קפה נמס אליט. יש עוד חומרים, חוץ מקפה אני מתכוון. זאת אומרת, אנחנו זוכרים, אבל הדמיון שלנו משתלב בתוך הזיכרון. הוא קופץ על הטרמפ הזה של הזיכרון כדי לשנות דברים. רוב האנשים יגידו שהייתה להם ילדות מאושרת. אבל בעזרת כמה שאלות שאני מיומן בהן מאוד, אנחנו נברר שמאחורי זה מסתתר לא מה שיהודה עמיחי אמר עושר גדול, כי ליהודה עמיחי היה איזו נטייה לשים בכל שיר איזו סוכריה מוצפנת ככה, שאנחנו בכל זאת יהיה לנו איזה משהו מרגיע ומנחם. מאחורי זה לא מסתתר עושר גדול, אלא מסתתר אומללות במקרה הטוב ואומללות גדולה במקרה הפחות טוב. בעניין הזה שנקרא עושר. וזה מה שעושה הדמיון. הדמיון משנה את הזיכרון שלנו בהתאם לאינטרסים פנימיים עמוקים שקיימים בתוכנו. מישהו זוכר משהו, אבל כשהוא הולך הוא מברר אצל השכנים, מתברר שלא היו דברים מעולם. מצד שני, הדמיון הוא הנכס הגדול ביותר שיש לנו. דיאלוג העמוק ביותר עם המציאות. המציאות היא לא תמיד מעניינת. הראשונים ששמו לב שהמציאות היא לא תמיד מעניינת, היו כמובן היוונים. בין היתר, אחד הדברים שהם שמו לב אליו, זאת אומרת, התשובה שלהם, אחת התשובות שהם מצאו לבעיה הזאת, היא האומנות הקולוסלית. האומנות הקולוסלית שאומרת, נגיד שאני רואה בדמיון את זאוס X, נכפיל אותו פי 10, ואז נעשה פסל. והפסל הזה נחשב לאחד משבעת פלאי עולם, ואנחנו עוד מעט, אני אציג אותו, אם כי זה לא העיקר. העיקר לגבי כל תרבות ותרבות יהיה הספרות, השירה, המוזיקה והקולנוע. אלה הם הדברים שבעיניי מייצגים את ציפורי הנפש של כל תרבות. ולכן זה מה שאנחנו נעשה. שהוא פחות פונקציונלי בחיי היום-יום. הצעד הזה נקרא חלום. חלום זה כישרון, חלום זה אחת מתכונות הנפש, כמו שיש לדירה חדשה שאנחנו קונים, הכנה למזגן, הכנה לכבלים, הכנה לוידאו, אני יודע, לכל המכשירים החדשים, לנפש יש הכנה לחלום. וכשאדם נוסע לחוץ לארץ, הוא בעצם משלם במיטב כספו בשביל לחלום, בגלל שהוא מגיע למקום שממנו נשמטת הקרקע. כל ההרגלים שיש, אספנו פה כל מיני הרגלים, בין היתר למשל הרגלים עצבניים. משהו לא עובד, משהו זה, כבר עובדים עלינו, כבר לא מוכנים, כבר לקחו מאיתנו חלק מהזמן, דברים כאלה. יש לנו את העצבנות המזרח תיכונית עם הפן היהודי לגבי כל דבר, ובן אדם אין לו כוח בשביל הדברים האלה. כמה זמן אנחנו יכולים להיות גם יהודים וגם עצבנים. לכן אנחנו נוסעים לאיטליה. באיטליה גרים אנשים יפים, שיש להם גלידה מצוינת, וכולם מחייכים על הבוקר כשהם נפגשים שם בבר או בפאב או משהו כזה. וגם ביוון זה מרגיע אותנו שאנחנו נזכרים בחרמי הזיתים, באורפאוס, במוזיקה נפלאה, בקרטים, בדברים כאלה. לכן אנשים תורכים ונוסעים, או המאדרים, באים לסדרות כמו אלה. כי זה בזול, אין מטוסים, לא צריך להזיע עם מזוודות, וזה מה שאנחנו נשתמש.
משתדל לעשות אותה. מאוד חשוב לי לומר, זה אנתולוגיות על תרבות. ואנתולוגיות יהיו לפי שתי זוויות הראייה שמנחות אותי תמיד, ובעיקר, כמו שאני אנסה להראות לכם בהמשך, שזווית הראייה של השירה כוללת בתוכה כבר את הכל, כי זה הפוך. בדרך כלל המחשבה של אדם שאין לו הכשרה בשירה, זה ששירה זה בכלל דבר לגמרי צדדי בחיים וגם לא נחוץ בהכרח, אחרי שגמרנו את מבחני הבגרות. זה דבר לגמרי שולי, ובכל זאת אני חוזר וטוען שזווית הראייה של אדם שמסור לשירה היא זווית ראייה טוטלית, הוא רואה את הכל, מהאומללות האנושית ועד העושר הגדול. וזה הדבר שלכן מעניין אותנו. גם מי שמספר את המיתוס ומיתולוגיה, כשאני אוכל אני אכנס אליה גם במסגרת הזאת, מי שכותב ומי שמתאר את המיתוס הוא תמיד משורר. רצוי משורר עיוור. כן? זאת אומרת, עד כדי כך הראייה של השירה היא טוטלית, שהיא אפילו לא זקוקה לעיניים. ומשורר המשוררים, המשורר הקדום ביותר, שיש רק השערות לגבי מי הוא ומה הוא היה, רק דבר אחד ידוע עליו, שקראו לו הומר, ועומר ביוונית זה עיוור. ידוע עליו שהוא עיוור. עכשיו, יש מקום לשער שבאמת היה אדם כזה, כי בכתבים יותר מאוחרים הוא נזכר בוורסיה כזאת או אחרת. זאת אומרת, האופציה היחידה שיש לנו אם אנחנו אוהבים את החיים היא אירוס. ומי ששונא את החיים, אנשים שמקדישים את עצמם לריבים בין ערים, לקרוא אחד את השני לגזרים, לעקור עצים, אני יודע, לעשות כל מיני דברים אחרים פה וגם בצד השני שם. כל מיני מתפוצצים למיניהם ותרבות של שנאה שאנחנו רואים אותה, וזו פעם אחרונה שאני מזכיר אותה, כי יש לנו מספיק מהעניין הזה בטלוויזיה. חשבתי שזה יהיה נחמד אם אירוס ילווה אותנו כל הסיפור הזה, מכיוון שלאירוס יש שני מלווים, וזה דבר שלא נזכר. הדבר המפורסם לגבי אירוס זה שהוא בן של אפרודיטה, אילת האהבה. אז אני רוצה כבר להגיד לטובת העניין הזה שזה רק אחת הוורסיות, הגרסאות. הגרסה הראשונה והיותר מרתקת בעיניי היא זה שהיו היה כאוס. קודם כל היה תוהו ובוהו. ומן התוהו ובוהו נולדה גאיה, אמא האדמה. ומתוך אמא האדמה נולד אורנוס, השמיים. ובהמשך של השושלת הזאת נולד אירוס. אירוס מלווה על ידי שני, איך נקרא לזה, אלי משנה. פוסוס, לונגינג, איך אנחנו נתרגם את זה? כיסופים, כן? פוסוס זה כיסופים, ועל ידי הימרוס, והימרוס הוא דיזייר, תשוקה, מה שנקרא באנגלית פשן. יותר טוב פשן, את הכמיהה כבר מזבזנו קודם. כמיהה וכיסופים זאת, זה התשוקה להתחבר עם האובייקט, להיות איתו במגע אירוטי, קרוב, חם, ממשי, אקטואלי. להתגעגע, בן אדם יכול להתגעגע כל החיים למשהו, זה לא אומר שהוא ישיג אותו. התשוקה מלווה אותו עוד צעד אחד בדרך להשגת העניין. אז עכשיו, אם ילוו אותנו פוסוס והימרוס לאורך המסע שלנו כאן בעשר התרבויות, אני חושב שיצא הפסדנו בזה שהיה פה כמה תקלות וכולי בשכרנו בהמשך. כמובן שכשאנחנו מדברים על אנתולוגיה, אם אני מדבר על אנתולוגיה, בהכרח אני מדבר על חללים. כלומר, על זה שיבצרו כל מיני פערים. למשל יוון, למה שלא בבת הגיאוגרפיה של יוון, נדבר קצת על ההיסטוריה, קצת על הפילוסופיה היוונית, כן? בצורה כזאת, בשעה וחצי לא נגיע לשום דבר. לא יופי ולא לא, לא אספיק ממש כלום. אז לכן אני בחרתי בעניין הזה. עכשיו אנחנו מתחילים ישר בענייננו. גיזת הזהב, זה מחייב אותנו. גיזת הזהב הייתה נמצאת על העיל שהציל שני אחים שאימם החורגת עמדה להרוג אותה. ואז ברחמי האלים וכו' וכו', מה שקרה
הם רכבו על האיל הזה, איל הפלא, ועם האיל הזה הם הגיעו לארץ שנקראת קולחיס. ושם שהם הגיעו לקולחיס, הם את צמר הזהב של העין מסרו במתנה למלך שם, המלך נקרא האתוס, והייתה לו בת מפורסמת מאוד בתרבות שלנו, שנקראת מדיה, שאנחנו נגיע אליה בהמשך. אם כן, זה נמסר שם, ואחר כך ישנו מסע, מסע זה המסע של הארגונאוטים, בספינה ארגו, עם הגיבורים מהרקולס ועד אורפאוס, נסעו בספינה הזאת כדי להשיב את גיזת הזהב ליוון. כל אלה תירוצים, אילוסטרציות ששוב ושוב מספרים את הגעגועים של הנפש למסע, את הצורך של אדם לצאת לנדודים, את הצורך של אדם הפסיכולוגי, האנתרופולוגי, הסוציולוגי, לעזוב את אמא ואבא, בין אם היא חורגת או בין היא לא חורגת. אמא חורגת תמיד מסמלת אמא אמיתית. באגדות שמדובר על אמא חורגת, מדובר על הפן הטורף של האם האמיתית, ולא מדובר על איזה משהו אחר, על איזה אמא חורגת, אל הרעיון של הנדודים ושוב אל הרעיון של המסע. האודיסאה הכי מפורסמת בעניין הזה היא כמובן האודיסאה עצמה. אודיסאוס, ששרד את האיליאדה, נוסע אחרי זה מפליג בדרך ועובר את כל העולם כולו, לא כגשר צר מאוד, אלא להפך, דרך הרבה הרפתקאות, והוא מגיע אל איתקה. איתקה הפכה למושג מאז האודיסאה, והאודיסאה היא כמובן הרעיון המרכזי של הנדודים, כזה גם מקום שקיים באמת ביוון, בעצמה, ואנחנו רואים, לפי מה שאנחנו רואים פה, שלאודיסאוס הייתה סיבה טובה גם לחזור הביתה. הנוף היווני, הסיבה שהוא מחמיר לב, זה בגלל שהוא ברובו תרשי, יש בו פרחים, הפריחה באביב היא מפורסמת ביוון, והנוף מאוד דומה לנוף שלנו, רק יש כל מיני שינויים קלים, כמו למשל שכמו שאתם רואים, לא כל מקום בנוי, ויש מקומות בלי שיכונים. פה אנחנו רואים את מה שאני הזכרתי קודם, ואלה באמת המלווים שאני הזכרתי קודם, פוסוס ואימרוס, ואני רוצה להזכיר גם את אורפאוס, מכיוון שאורפאוס הוא בעצם פס כל חיינו. אורפאוס זה לא איזה דמות יוונית שהלכה ונעלמה, אלא זה המוזיקה שקיימת בלב. המוזיקה שקיימת בלב היא גם פונקציה נפשית, היא גם ממלא תפקיד נפשי. עכשיו כאן הבאתי קטע מהסיודוס, שלפני זה אני רוצה רק להגיד, היו שתי, באפוס הגדול היווני שמספרים מה היה, יש שתי אופציות, אופציה אחת של אומרוס, אומרוס מדבר על תפארת, על כבוד, על נקמה וכן הלאה. הסיודוס, המשורר העיקר, מדבר על דברים שקשורים יותר לחיים שלנו. בראשית היו כאוס, אפל ורחב, ואז בא יגאיה עם האדמה, ואז בא אירוס, כן? מהרגע שיש עם האדמה. אהבה המרככת את הלב. זה דבר מאוד יפה שכבר היוונים הקדמונים שמו לב שליבנו קשה כאבן, ורצוי, כן? כי אנחנו עשויים מהחומרים של האדמה, ורצוי שיבוא אירוס וירקך את הלב. והוא שהשפיע ליצורים, החיים והדוממים. הכאוס ילד את הלילה, גאיה ילדה את היום ואת השמיים המכוכבים, ואז נולד אירוס. סליחה, פידיאס, כן? הוא הפסל הקולוסלי הגדול ביותר של העולם הקדום. כמו שאתם רואים בצד שמאל, מדובר על המקדש של זאוס, שנחשב לאחד משבעת פלאי תבל. אתם רואים את הפסל על כל הפרטים שלו. אתם רואים גם את המבנה של החלל, שזורם כולו לכיוון הפסל הזה, שהיה גם צבוע בצבע זהב והאור נפל עליו. ואתם יכולים לראות את הפרופורציה לפי האנשים שנמצאים למטה לגבי הגודל של זאוס.
זה בעצם העיקרון ששילב בין פיסול לבין אדריכלות. אנחנו רואים את זה פה גם עוד עבודה של פידיאס, כן? עבודות של פידיאס, פסלים, כמו שאנחנו רואים, מיקלאנג'לו היה לו בהחלט ממי ללמוד. איפה זה נמצא היום? בלובר. הדבר הזה, רגע, טוב, אני לא אחזור על זה, אבל לקח הרבה שנים עד שניסו בכלל להבין, אתם יודעים, למשל, שאת הכיפות, הכיפות המסתוריות שהיוונים היו יודעים לבנות מעל בתי כנסיות שלהם, מעל המקדשים שלהם, במשך שנים רבות לא מצאו איך הם עשו את זה, כן? עד שנעשתה, עד שנעשתה התקרה של הדואומו. פה אנחנו רואים שחזור של הפרטנון, שאימנו יש רק שרידים, תסתכלו בצד ימין. המקדש היווני המפורסם ביותר, אנחנו רואים שחזור מלא שלו, בעבודה גרפית, אבל זה שחזור נאמן לגמרי למציאות. למטה אנחנו רואים את השרידים, פה אנחנו רואים איך זה נראה באמת. תשימו לב לקישוטים, לצבעים, לרושם. שוב, אתם רואים למטה את האנשים ביחס לעמודים האלה. וכאן אנחנו מדברים שוב, לא תאמינו, על פידיאס, האדריכל של המבנה הזה. התקרה הזאת, למשל, הגג הזה, כמו שאתם רואים, היא משימה ארכיטקטונית בלתי אפשרית. זאת אומרת, לא יודעים בדיוק איך הוא עשה את זה, אבל אחר כך באיטליה, משצמחו גאוני הרנסנס, הם הגיעו לפתרונות משלהם. שוב, עבודה מאוד מעודנת, שבו אנחנו רואים דרך סדרה של דמויות נשיות דווקא, אוחזות את התקרה. שוב, פסל שעליו יש רק השערות. יש אומרים שזה פסל של זאוס, ויש אומרים של אחיו, פוסדון אל הים. יכולתי רק על העניין הזה, על הסיפורים, סיפורי המשפחה והריבים של האלים באולימפוס, לגמור את כל השעה וחצי, אז אנחנו מקצרים. כאן מזכיר, כאן אנחנו עוברים מעבר חד מהתרבות הקלאסית אל התרבות היוונית המודרנית, ואנחנו נעשה את זה בשלושה דרכים. דרך אחת, שלוש דרכים, כן? דרך אחת היא להזכיר את היצירות מהספרות היוונית העכשווית, וכאן אנחנו רואים את הרשימה של היצירות האלה, גם עם הערות קצרצרות באמת בנושא של מיתולוגיה או פילוסופיה. אני גם רוצה להציג לפניכם את אנגלופולוס, תאו אנגלופולוס, במאי הקולנוע היווני הגדול, שגם כתב חלק מהתסריטים שלו, וגם שאתם יצא לכם לשמוע מוזיקה שהיא באמת נדירה. אחת זה הקלטה של תאודורקיס באמפיתיאטרון העתיק של אתונה, והשנייה שר יחד עם יורגו דלארס, והדבר השני זה את המלחין הלאומי של קרטים, קסילוריס, שאליו לפחות רובכם לא הייתם מגיעים בלי ההרצאה הזאת, ורק התגלית הזאת היא חשובה. אני רוצה לפני זה להראות שאנחנו מדברים, יהיה לנו מבוא גם לצאת לדרך וגם העניין של יוון. קונסטנטינוס קוואפיס, גדול משוררי יוון בעת החדשה וגם עד היום, כתב את אחד השירים הגדולים ביותר בהיסטוריה, בשיר שיכול לשמש לנו גם כמו כל המסע שלנו, שיר שיש בו חוכמת חיים והסתכלות על החיים שהיא מרתקת ומלמדת לעצמה. כי תצא בדרך אל איתקה. למה הוא אומר כי תצא בדרך אל איתקה? כי כל אדם עובר, בעצם העובדה שהוא חי, הוא עובר אודיסאה, הוא עובר מסע מסוים, אבל הוא גם הבמאי של המסע הזה. וכבמאי של המסע, קוואפיס פונה אליו ומציע הצעות. שאל כי תארך דרכך מאוד, מלאה בהרפתקאות, מלאה בדעת.
אל תראה את הליסטריגונים והקיקלופים. אלה הם סוגי מפלצות שונים שהארגונאוטים במסע שלהם נתקלו בהם. אודיסאוס בעזרת העורמה שלו התגבר עליהם. אל תראה את הקיקלופים. סליחה, באודיסאה עצמה, כשאודיסאוס מפליג מטרויה לאיתקה, הוא פוגש בליסטריגונים ובקיקלופים, שאלה הם צורות של מפלצות שאודיסאוס בחוכמתו מתגבר עליהם. אל תראה את פוסדון המשתולק, כלומר את השערות בים, לעולם לא תמצאם על דרכך, כל עוד מחשבותיך נישאות ורגש מעולה מפעים את נפשך ואת גופך מנהיג. לא תתקל בליסטריגונים ובקיקלופים, לא בפוסדון הזוהם, אלא אם כן תעמידם לפניך נפשך. כן? תעמידם, כן? לפניך נפשך. כאן יש טיפול פסיכולוגי, קוגניטיבי ביביוריסטי. אלברט אליס ואהרון בק, שני המפתחים הגדולים של הפסיכולוגיה הקוגניטיבית, טוענים שההתנהגות שלנו מושפעת על ידי מחשבות, ולא להפך. כלומר, קודם יש לנו מחשבה שחורה, למשל על זה שאין טעם בחיים, ואז אנחנו מרגישים דיכאון. קבאפיס, בלי שהכיר את אליס ואת אהרון בק, אומר, לא תתקל בליסטריגונים ובקיקלופים ולא בפוסדון הזוהם, אלא אם כן תעמידם לפניך נפשך. כלומר, אל תעמיד לפניך כל מיני מפלצות, ואז אין מפלצות. שאל כי תארך דרכך מאוד, כי בבקרים רבים של קיץ תיכנס בחדווה, בפליאה רבה כל כך, אל נמלים שלא ראית מעולם. בתחנות מסחר פניקיות, תאגון, תקנה סחורות משובחות לרוב, פנינים ואלמוגים, ענבר ואבנה, ומינים שונים של בשמים טובים, ככל שרק תמצא בשמים טובים. עליך לבקר בהרבה ערי מצרים, ללמוד, ללמוד מאלה היהודים. עוד הערה מאוד חשובה, כיוון שהדבר החשוב ביותר שיש לנו בחיים זה המוח, היום עוד יודעים את זה יותר מכל דבר. את המוח היקר אדם צריך להפקיד רק בידי הגדולים ביותר. למשל, אלכסנדר מוקדון, המורה שלו היה אריסטו, שזה מורה טוב, מורה טוב לחיים. ככה כל אחד מאיתנו צריך לדעת, לנסוע אל המקומות היפים ביותר, ללמוד מהמורים הגדולים ביותר במקומות הנדירים ביותר, הכל כדי שהחיים יהיו מלאי הרפתקה כמו שהוא, ובפליאה כמו שממליץ קבאפיס. וסיום השיר, וכל הזמן חשוב על איתקה. כלומר, כל הזמן שאדם נמצא בחיים הוא צריך לחשוב על המטרה, כי יעודך הוא להגיע לשם. אך אל לך להחיש את מסעך, מוטב שימשך שנים רבות. כאן הוא לומד מהסינים. המטרה בכלל לא חשובה, הדרך הרבה יותר חשובה. שתגיע אל האיש שלך זקן, עשיר בכל מה שרכשת בדרך. אל תצפה שאיתקה תעניק לך עושר. איתקה העניקה לך מסע יפה. אלמלא היא, לא היית יוצא כלל לדרך, יותר מזה היא לא תוכל לתת. והיה כי תמצאנה ענייה, לא רימתה אותך איתקה. וכאשר תשוב ואתה חכם, רב ניסיון, תוכל אז להבין מה הן איתקות אלה. כלומר, אחרי שבן אדם אומר בעצם, מה היה לי בחיים, לא השגתי את המטרות שלי, לא נהייתי מיליונר, לא עברתי לפנטאוס, נכשלתי, כן? אומר קבאפיס, לא נכשלת. החיים הבטיחו לך מסע, ואת זה הם קיימו. תחשבו על איתקה רק כסמל. יש אנשים שכל החיים נוסעים לרמת גן, או לחולון, או לפתח תקווה. נכון שאיתקה זה מצלצל יותר יפה, אבל זה אותו פרינציפ. אדם מתחיל את הנסיעה שלו בצפון תל אביב, ואחרי זה מדרדר בקו 66 לאורך הנהר המפלצתי הזה שקוראים לרחוב ג'בוטינסקי ברמת גן, שעובר גם לבני ברק, ואחרי זה עובר את כביש גאה, ומגיע עד פתח תקווה ועד לסגולה. כל הרחוב ג'בוטינסקי הזה זה החיים והמוות. מתיוצאים מהים, בצפון תל אביב, ובסגולה יש כמו שאתם יודעים בבית דברות. אז זה כל הסיפור. אז נכון הוא שהדרך לא, העניין הוא לא חשוב, לאן אני מגיע? מה שחשוב זה באמת הדרך. אם אנחנו קובעים לעצמנו מטרה, משהו כבר יקרה, כי ברגע שהמטרה נקבע, נפתחת הדרך.
והדבר החשוב ביותר הוא הדבר הזה. פרטים. מכיוון ששם התרבות המינואית וכל מה שמתרחש שם הוא אחד מפעילי תבל הגדולים, בכלל מומלץ מאוד לנסוע לקרטים, אם כי זה לא כאן המקום להמליץ על נסיעות כאלה. תסתכלו על שחזור הארמון בקנוסוס, ואנחנו מדברים על אלפי שנים, אנחנו מדברים על למעלה מ-3,000 שנים. תשימו לב לטעם, לאסתטיקה. מעבר לזה, מה שמעניין אותנו זה שבעיר הרקליון פעל רוב חייו המלחין האגדי, אפשר להגיד, קסילורוס, שאני הייתי רוצה, הוא נולד בקרטים ב-1937, בגיל 17 הוא כבר הופיע בהרקליון, והוא מת בן 44. הוא היה מעשן כבד, אפשר גם לשמוע את זה בקול שלו, זה פחות מענייננו, אבל המוזיקה שלו היא מוזיקה נפלאה, והייתי רוצה להשמיע לכם קטע. Σεβάστηκα, στη φλόγα δεν εκράτησα την
מכל הדגלים בשופרון הנביאים קרוב και τα χέρια μου θα ενώσω πριν στη ζητιανιά τη δώσω. Χρώματα, χρώματα, χρώματα κι αρώματα. השתתפו בהלוויה שלו, כי בקרפים הוא נחשב לגיבור לאומי. הוא עסק בזמר עם, פולק, כמו שנגיד בוב דילן בארצות הברית, ככה קסילורס נפלא בקרפים שאתם מוזמנים לנסות, זה העניין של הריקודים. עכשיו, כיוון שהיוונים דומים לנו, כלומר, גם כשהם לוקחים, נגיד, תיירים, ומביאים תיירים למי שהתנסה בסיבובים של קרטים לכפר כדי לרקוד שם, יש בערב איזה מין פולקלור כזה, מראים קצת מוזיקה וריקודים, מי שמכם יודע לרקוד יפה ממש, הרקדנית או הרבה מעבר לזמן המשוער, סליחה שאני מחלק איתכם משהו אישי מאוד, אבל בשבילי זה היה הדבר הכי חשוב בקרפים יותר יפה מהנוף ומכל דבר אחר, זה העניין הזה של האנשים, יש בהם איזה סוג, מי שמכיר מלצרים יוונים, במלצר יווני יש משהו זועם ומלא גאווה כזאת, הוא לא משרת אותך, אתה משרת אותו בעצם, הוא מקסימום הוא עושה את מה שאתה רוצה, הוא עושה את זה בפנים, לא מתחנפים ולא מתחנחנים, ויש בזה משהו, אל תשכחו שאנחנו מדברים על מסורת של אנשי הערים בקרפים, אלה שנלחמו בנאצים וכיוצא באלה, זה אנשים שנראים כמו סלעים ולפעמים גם מתנהגים ככה. המשוררים הגדולים של יוון, בנוסף לקבאפיס, הם גם ספריס, שבו אנחנו לא נעסוק היום, אבל גם יאנוס ריצוס. יאנוס ריצוס הוא פחות מתורגם לעברית, ואתם רואים גם שאני, לכבודנו, תרגמתי גם את השיר הזה כדי שיהיה לנו מה לטעום. אני לא יודע אם שמתם לב אם אתם מקשיבים לעצמכם, וזה הדרך הכי חשובה אולי בחיים, זה לא רק מה קורה בחוץ, אלא מה עושה לי כל דבר. המוזיקה של קסילורס, אני חושב, בשנייה העבירה אותנו לאווירה, לעניין הזה שאני קורא לו הנפש היוונית, שקשה, משהו שקשה מאוד לגעת בו. מה אנחנו יכולים לעשות כדי לתפוס את התרבות היוונית, האם למשל, אם הייתי ממשיך לדבר על אדריכלות ופיסול ועל מיתולוגיה יוונית, האם היינו מצליחים לתפוס את הנפש היוונית? זאת שאלה גדולה, ואני חושב שהמוזיקה, בעזרת זה שהיא עוקפת את הוורבליות ואת כל הדברים האלה, היא נותנת לנו נגיעה ממשית בעניין הזה, ואחד הדברים שאתם תכירו, לכל אורך הסדרה הזאת זה יהיה אנתולוגיה מוזיקלית באמת נדירה ביופייה, שעל זה אני ממש אחראי לגמרי, לאורך הסדרה. אוקיי, אנחנו מדברים עכשיו על שיר, על שיר שנקרא שעת השיר, או שעת זמר, יאנוס ריצוס. אצל כדי היין, אצל סלי הפירות, נשכח שירנו. בערב פרידתנו, בישועו של כוכב הערב, שרנו,
מעצמנו. בערב הפרידה, באישורו של כוכב הערב, שב השיר. בערב הפרידה, באישורו של כוכב הערב, שבנו לשיר. זה אולי מה שקצת חסר לנו בעניין הזה, אבל העניין של לשוב לשיר, לשוב לשיר, זה בעצם לשוב לחיים. לרקוד, לשיר, להזין לדברים האלה, כן? מספיק שעוד מעט אנחנו נדבר פה על אחד האיים היותר מפורסמים ביוון, לסבוס, שהוא שונה מיוון. כל דבר בעצם שונה במשהו וגם זהה לו. קטרינה אנגלקי הוק היא המשוררת היוונית הלאומית של עכשיו, של הזמן הזה. היא הייתה כאן בפסטיבל השירה הבינלאומי בירושלים, יכול להיות שהיא תשוב בשנה הבאה, וזה שיר שלה, שמספר לנו, באוקטובר יהיה הפסטיבל הבא. המשוררת הזאת, שיש לה הופעה מלכותית, היא כבר לא בייבי, היא בת קרוב ל-70, יש בה משהו מאוד נערי, מאוד רוקד כזה, והיא מספרת לנו כאן בשיר אחד מרוכז, איך יוון העתיקה בעצם מחלחלת אל תוך יוון החדשה, ומה קרה בעצם ליוון החדשה. אני כמובן לא סיפרתי לכם שיוון עברה כמה תחנות מאוד מאוד מרכזיות מאז שדיברנו על הימים האחים של יוון הקלאסי. יש אומרים שאין בכלל שום קשר בין היוונים של היום לבין היוונים של פעם, אבל זה שוב סוג של התנסות, כי ליוון אדריכלים, מתמטיקאים, משוררים גדולים, שאולי לא נופלים בכמה מובנים ממה שהיה פעם ביוון, אם כי אנחנו צריכים לדעת שיש גם מי שאומר שכל הפילוסופיה היא הערת שוליים לאפלטון ואריסטו, שהם בעצם שניהם סגרו את כל הנושאים שאפשר לדבר עליהם בכלל בפילוסופיה. אם כן, קטרינה כותבת ככה, בגן המאופש המים עוד פעם זורמים, בפיו מאבן של פוסדון. בשעה שצפרדע בלתי מנוצח, הוא מכין דור חדש על גבי מאובנים מתפוררים. אוי, כך בדיוק לא צפוי גולשת המתיקות, המזרקה, שוב פעם נוספת, מזריחה את שמשותיה ממים, ואילו נפשי, סנאית, בלי דעת, מוצאת מחסה בפלטה המוחי, אני צריך תכף להסביר מה זה, וכמו שהגן לאיתו מתנועע, והליליות נעלזות בלשקותיהן האפלות, וראה סילוני המים נשמעים רועמים מבעד האבנים השוקות של הבית הנעול, כך גם חיי היבשים. שוב צמחו להיות מבעד המים המבעבעים שלתוך פי שפכת. איזה שיר שיש בו בהחלט איזה נימה, הייתי אומר, מרירה כלשהו, אבל גם מאוד מציאותי. המוחי זה מהמילה מוח, מה שאנחנו קוראים מוח של הנוצות בסמיכה, וזה משהו שמתאר בעצם, אם תסתכלו על השיר הזה, שכל תפארת העבר היא משהו מוזנח מאוד שנמצא ברקע, בהווה. מי שלמשל מטייל באתונה רואה מה התרומה של התרבות המודרנית או הפוסט-מודרנית לתרבות הקלאסית, כן? זיהום אוויר כבד, כתמים שחורים מפיח והוצאות של מיליארדים כדי לנסות לשקם את כל החורבן הזה. השיר של קוואפיס בפתח בית הקפה הוא שיר שבו יש הרעה של תרבות יוון מאיזה כיוון אחר. משהו שנאמר בסמוך לי גרם לי שאפנה את תשומת ליבי לעבר פתחו של בית הקפה, ואז ראיתי את הגוף היפה שנראה כאילו אירוס הסאוב בכישרונו הכי גדול, מעוצב מתוך חדווה את איבריו התואמים, בשום שכל מגלף את רום גובהו, מסרטט תווי עדנה על הפנים, ובמגע ידו מאציל רגשה מופלאה על מצח, על עיניים, על שפתיים. שוב, התרבות הקלאסית שאומרת, העיקר זה ההרמוניה, העיקר זה היופי. חוזר כאן ואומר, קונסטנטינוס קוואפיס, קרא לי נס, ישבתי בבית קפה,
וראיתי את הדבר היפה שארוס בכישרון הכי גדול שלו עשה בעצמו. בתחום הפרוזה, הסיפורים, התרגומים הנפלאים החדשים שיש לפילוסופיה היוונית שתמיד היו כתובים בשפה בלתי אפשרית. למשל, פיידון של אפלטון, שלמעשה מה שקורה, אני לא חושב שיהיה לי זמן לקרוא, אני סימנתי כל מיני קטעים, סוקרטס ערב מותו עומד לגמוע את כוס התרעלה, את כוס הרעל, שממנה הוא ימות. סביבו נמצאים החברים שלו הטובים, והם עמומים מהדרך השלווה והלא אכפתית, האינדיפרנטית, שבה סוקרטס בעצם מתייחס לעצם עובדת מותו. וזה באמת נראה סיפור העלילה, זה הרבה יותר מזה. זה שאלת ההתמודדות עם המוות. זאת שאלת תפקידו של המוות בחיים. זאת שאלת ההתייחסות אל המוות. והתשובה שנעשית כאן על הסוקרטס, הוא נחשב לחכם מכל בני האדם, שחיו אי פעם, לפי כל מיני מסורות ודעות, זה מאוד חשוב לשמוע מה הוא אומר, לכן גם תלמידיו רשמו את שמו, את דבריו, אף על פי שלא באופן אישי זה בכלל לא היה חשוב. שני דברים לא היו חשובים לו. לא לרשום את מה שהוא אומר ולא להתפרנס. הוא הבין מיד מה העיקר, הוא הבין מיד שהחיים הנפשיים, הרוחניים, הם הדבר האמיתי. מי שסבלה מזה כמובן הייתה קסנתיפה, אשתו, שיצא לה שם רע בהיסטוריה שלא בצדק. כי גבר אמור לפרנס, לא ללכת לשוק הדגים ולשאול את סוחר הדגים מה דעתו על החיים ועל המוות ולהראות לו כמה שהוא טועה, כן? ואז יצא לשם כאישה מרשעת וכו'. הדבר השני זה באמת שהוא לא, הוא היה פילוסוף טהור, זה מה שהוא עשה מהבוקר עד הערב. אם כי בערב נוספו לזה עוד כל מיני דברים שמסבירים מהי פילוסופיה אמיתית. כי הפילוסופיה היא תמיד נעשית בתוך משתה. למשל באוקספורד, להבדיל מיוון, יש חצרות פנימיים שבהם הפרופסור היה הולך עם הידיים המשולבות מאחורי הגב, ואחריו התלמידים שלו, והם היו דנים בין היתר בשאלות פילוסופיות או אחרות בתוך גן. אצל היוונים זה היה במשתה. גם הסוג הזה של גם פיידון הוא בעצם סוג של משתה. זה אומנם משתה מר מאוד, שבו יש רק אדם אחד שהולך לשתות משהו, אבל כל צורת הדיון הזאת שכולם מסבים על כיסאות או על קורסאות או על מיטות הסבא, ובהם דנים על השאלות הגדולות של החיים, זאת מסורת שהיוונים בעצם הביאו לעולם. וכיוון שהיוונים היו חכמים בצורה יוצאת דופן, הם למעשה עסקו בכל שאלות החיים. תתפלו, אבל גם שאלה שמעניינת אתכם באופן אישי לגמרי, ונראית שרק אתם מתייחדים איתה, היוונים כבר התבקשו לה. בעניין הזה סיפור קטן, כיוון שאני מסתובב פסטיבלים, אני מייצג את ישראל בפסטיבלים בינלאומיים בשירה, יצא לי לפגוש אחד המשוררים היווניים, שהוא גם פרופסור לסוציולוגיה, ומה שהוא אומר לי זה, תשמע, אתכם היהודים, אני שונא. ומאוד התפלאתי לגילוי כזה בוטה ואגרסיבי של אנטישמיות, ושאלתי אותו, והוא אומר לא, ואני אסביר לך גם למה. הוא אומר שהוא נסע לרוסיה, וברוסיה היה איזה כנס של אינטלקטואלים, והוא אמר שהוא יווני, ואז מיד אמרו לו כולם, היוונים הם חכמים מאוד, רק היהודים יותר חכמים מהיוונים. זה סיפור יווני קטן. אני לא יודע מה החשיבות הסמלית שלו, אבל סיפרתי אותו. כאן יש ספרים שאני חושב שזה פשוט מצווה להסתער עליהם ולקרוא אותם בשמחה גדולה. הספר המפורסם ביותר הוא הספר של ניקוס קזנצקיס, עוד גיבור מקרטים. קזנצקיס קבור בקרטים, יחד עם קסילורוס, וכתב את מעללי זורבה היווני, שבתרגום החדש הוא נקרא חייו ומעלליו של אלכסיס זורבס. ושוב, העניין הוא שאנחנו פה למעשה נפגשים עם גבר שהוא יותר מגבר, הוא הארכיטיפ של גבריות. כלומר, הוא רוקד, הוא שר, הוא משתכר, הוא מאהב, הוא עושה הרבה מאוד דברים, וכל זה כתוב
בספרות הגאונית של טזנצקיס, של אלכסקיס, שהוא רומן נפלא בין זוג שאוהב בין יוון לפריז. ויש את הספר המדהים הזה שנקרא המורה זהובת העיניים, מריביליס. ישנו הספר של חאג'יס שנקרא סופה של עירנו הקטנה, והוא אקטואלי בשבילנו במיוחד, כי הוא מספר מה קרה ליהודים בזמן מלחמת העולם השואה, במלחמת העולם בזמן השואה, ואיך בעצם ההיעלמות של היהודים מפוררת תחומי חיים שלמים, אפילו מבחינה אדריכלית, אפילו את הנוף היא הורסת. זה ספר סופה של עירנו הקטנה. וכאן יש ספר של יורגוס יואני, בתרגום מאוד יפה של רמי סערי, שנקרא לכבוד הכבוד. לכבוד הכבוד. זה שוב קוסטס פריס, שנקרא רבטיקו, שמנסה בעצם, רבטיקו זאת המוזיקה העצובה, בצורה, זה קצת אולי מעט מדי להגיד עליה מוזיקה עצובה, אבל זאת מוזיקה שפרחה באזור המרכזי דווקא של יוון, באזור היבשה, פנינסולה, מה שנקרא, חצי האי. והספר הזה גם מספר על מה זה בעצם רבטיקו מבחינת האסנס, מבחינה מהותית, החיים, יחסים בין בני אדם, הווי שלם בטברנות וכן הלאה, וגם מצורף לו, פה לא תראו את זה, אבל הספר עצמו מצורף דיסק רבטיקו עם הקלטות מאוד נדירות שנשמעות למי שאוהב את זה, זה תמיד נשמע כמו איזה מוזיקה שומעים אותה דרך כל מיני פחים ומחבטות, מוזיקה שהוקלטה במדבר, כי זה מוזיקה שהוקלטה משנות ה-30 וה-40, דברים נדירים, ומי שמתעניין בזה, זה יכול לתת. מה שמעורר כל כך את הנפש של אדם הוא לא, הלא יהודי, זה לא היהודי כמקרה פרטי, איזה שכן שהיה לו באיזה מקום, אלא הסמל האדיר הזה שנקרא יהודי. מה המילה הזאת היהודית מזכירה? כן? והיא מזכירה כל מיני דברים, בין היתר דברים חזקים, זה בכלל לא קשור לנושא, אבל אם כבר נשאלתי, אז אני בשמחה, זה מנושאי האהובים ביותר, העניין של יהדות ודברים כאלה, אז פשוט, ואני רואה גם בחוץ לארץ כמה אנשים מתרגזים מעצם העובדה שקוראים לי ישראל בר כוכב. אני לא רוצה להגיד להם שקוראים לי גם הכהן נוסף לכל, את זה כבר לא יוכלו לבלוע. מספיק ישראל, ישר מתנפלים עליי. יהודים הרגתם את ישו וזה, כן? כי תחשבו, לא מה אנחנו באמת, אלא מה אנחנו מסמלים. מה שיהודי מסמל זה את החוכמה העליונה, את הערמומיות, את אהבת הבצע, את כל מיני דברים שאני לא רוצה לחזור עליהם, שכל מיני אנטישמים מייחסים ליהודים. עכשיו, למה האדם כל כך מתרגז מהדברים האלה? כי זה קיים בתוכו.